שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני רוצה להראות לכם איך להכין גלילות חצילים עם בשר. המצרכים הם כ-20 עלי בייזל, 400 גרם בשר טחון, הוספתי קצת אפונה, לא חובה, קסמים, 2 כוסות מרינרה או 3 כפות גדושות רסק עגבניות עם כוס מים רותחים, ולערבב. ביצה אחת, פלפל אדום קצוץ, חצי צרור כוסברה קצוצה, רבע כפית קורקום, רבע כפית כמון, רבע כפית פפריקה ורבע כפית פלפל לבן או שחור, 3 שיני שום, 3 כפות שמן, כף מיץ לימון, חצי כפית מלח, מרגרינה או שמן לשימון התבנית, 4 חצילים, 2 ביצים וכוס קמח מצה. אופן ההכנה: אני חותכת את החצילים לפרוסות דקות. אני שמה מים בקערה עם חצי כפית מלח ומערבבת, ושמה את החצילים בקערה. אני מוסיפה מיץ לימון כדי שהחצילים לא ישחירו. אני קוצצת את השום. אני לוקחת 4 עלי בייזל, שמה אותם ביחד ומגלגלת, וככה אני חותכת את כל עלי הבייזל. אני מוסיפה את התבלינים לקערה עם הקמח מצה, קורקום, כמון, פלפל לבן ופפריקה. אני מוסיפה את המלח ומערבבת. אני שמה בקערה את הבשר טחון, מוסיפה את הביצה, את השום, כוסברה ופלפל אדום, ומערבבת היטב לתערובת אחידה. ומניחה בצד. אני שוטפת את החצילים ומניחה אותם על מגבת. אני שמה מחבת על הגז על אש בינונית ומוסיפה את השמן. כשהשמן חם אני מוסיפה את החצילים ומטגנת משני הצדדים עד להזבה קלה. מוציאה לצלחת על נייר סופג. שימו לב, החציל גמיש. אני שמה חציל על משטח העבודה, שמה כף מהמילוי ומגלגלת את החציל עד הסוף. אני נועצת את הקסם בחציל וסוגרת ומניחה על צלחת. כך אני מכינה
עד שנגמר החצילים והמילוי. אני משמנת את התבנית. אני שמה כחצי מהמרינרה בתבנית ומיישרת לשכבה אחידה. אני מפזרת על המרינרה חצי מעלי הבייזל. אני טובלת את החציל בתוך הביצה, שמה על הקמח מצה ומצפה מכל הצדדים. ומניחה בתבנית האפייה כשהצד הפתוח כלפי מטה. וככה אני ממלאה את כל התבנית. אני שמה מרינרה על החצילים. ומיישרת. אני מפזרת מעל עלי בייזל. אני מפזרת מעל את הבשר שנשאר. מכניסה לתנור שחומה מראש, בישראל 180 מעלות, בארצות הברית 350 מעלות, ועופה כ-35-40 דקות. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה. אני משתמשת בכוס מדידה בינלאומי. צד אחד מראה את הכוסות ובצד השני מראה את הנוזלים, או בכוסות מדידה.